גדלה בשכונת ממילה שבירושלים, ביתם של מרוסה וחכם. בכיתה יהודי עזבה את לימודיה לטובת עבודה במשרד עורכי דין, שם הכירה לראשונה את אהוד אולמרט. השניים עבדו יחד 40 שנה, כשתפקידה האחרון לצידו היה לעמוד בראש לשכתו כשהיה ראש הממשלה. במאי 2014 היא הורשעה בעבירות שוחד והלבנת הון בפרשת הולילנד, וביולי של אותה שנה היא ריצתה עונש מאסר של כחצי שנה. מאז ששוחררה, הספיקה להיות פרזנטורית של חברת רייטינג ולהיכחז בשתי תוכניות ריאליטי. היא נשואה למשה ויש להם שלושה ילדים ושלושה נכדים. ערב טוב, שולה זקן, מה נשמע? ערב טוב, עדן. איזה כיף שהגעת. בסוף הצלחנו. נכון. הצלחנו. לקחת זה, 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 הצלחנו. נכון. את יודעת, אני דווקא רוצה ככה שנכיר את שולמית. באמת, נתחיל איתה, הילדה החמודה שגדלה בשכונת ממילה בירושלים. מה את זוכרת מהילדה, מהשכונה, מהבית? קודם כל להגיד שולמית, כל כך אני... לא מחוברת? לא, לא עניין שלא מחוברת. דווקא עכשיו, בגילי המתקדם, דווקא אני מאוד מתחברת לשם הזה, דווקא. איזה קטע? שלא אהבתי את זה, לא אהבתי אותו בילדותי. אני נולדתי בשבת. ושיר השירים, ואבא שלי, עליו השלום, הביא את השם הזה משם. ו... אני יכולה לומר ששנאתי את השם. וואו. ממש התווכחתי במורים שהם היו מקריאים בבוקר נוכחות, לא הייתי משיבה לשאלה אם אני נמצאת. אז היא, המורה הייתה אומרת, אבל אני קוראת בשמך. אז אמרתי לה, אבל אני שולה. Okay. והיום אני מאוד רוצה להפך לחזור לזה, ואני רוצה לספר לך שהוספתי אפילו שם. כן? כן. איזה? שירה. וואו. כי אני שרה לבורא עולם כל יום. מה את שרה? אני שרה לו בזה שאני מתפללת, ובזה שאני משתדלת להיות אדם יותר טוב, ואני מאמינה, ודרך האמונה אני משבחת את הערכים שלי, ואת מה שאני מקנה למשפחה שלי, והבנתי. זה משהו שקרה לך אחרי הכלא? בוודאי. כל החיבור? כל החיבור, כל... אני ישועות מהלכות, ומישהו דאג לזה, וזה בורא עולם. אז אני באה מהמקום הזה. אז שירה מאיפה... מתי הוספת אותו? אחרי? שיצאתי מה... שיצאת משם. שיצאתי משם. כן. מדהים. את מתגעגעת לתמימות שהייתה באותה ילדה? מאוד, מאוד. הייתה תמימות, את יודעת, אני אומרת עכשיו שלא היה לנו כלום, אבל היה לנו הרבה. היום יש לנו הרבה, ולצערי אין לנו כלום. וזה דבר שמאוד מאוד מצער אותי, מאוד מצער אותי. שבאיזשהו מקום הלכנו לאיבוד. זה לא רק הקטע של התמימות, זה קטע... של הרצונות, של המאוויים, של הכמיהה. של העוד, את מתכוונת, עוד, עוד, עוד. זה מה שהפיל אותך? זה מה שגרם לך אולי? אני לא יודעת אם זה, אני יודעת שהתנהגתי לא... כולנו נגועים בזה. התנהגתי לא נכון, ועשיתי מעשה לא נכון, וקיבלתי את העונש שלי בצדק, וריציתי את העונש שלי, אבל אני יכולה באותה נשימה לומר ש... הרבה שנים הייתי בתפקידים מאוד מאוד בכירים תמיד, ותודה לאל, לא שגיתי. כן. ופה קרה מה שקרה. בסדר? אז עברנו את הניסיונות האלה. אני עוד עם שולמית, בכיתה י' שמה. אז בואי נהיה בשולמית, כן. כן, אני עוד איתה בכיתה י' שמה. את החלטת לעזוב את הלימודים ולצאת לעבודה. למה בעצם? היה צורך כזה בבית? לא, לא, להפך, להפך. תודה לאל, אני באה מבית שלא היה צריך את העבודה שלי למורת רוחו של אבי עליו השלום. הלכתי לעבוד, זה הייתה בשבילו בושה גדולה. כן? כן, שהבת שלו צריכה לצאת לעבוד. כאילו, מה זה אומר עליו? מה זה אומר עליו? אחים שלי כולם למדו וסיימו לימודים, ורק אני. פשוט, בעברית, לא היה לי תחת לשבת על הכיסא. אהבתי לשחק כדורגל, אהבתי... הייתי שובבה. שובבה, אבל חמודה. ולא אהבתי, גם אני חייבת לומר שאת ה... שנה האחרונה בלימודים עשיתי בגלל ש... היה חינוך חובה. לא חינוך חובה, לא היה זה, לא היה שם בכלל, אבל מהלחץ של אבא שלי שלא עמדתי בו, אבל אחר כך אמרתי עד כאן. והשלמת בגרויות או עזבת את זה? השלמתי אחר כך. בוודאי, השלמתי שהיינו במשרד הבריאות, הייתה לי את האופציה הזאת להשלים לימודים, והשלמתי לימודים. למה בעצם? למה בעצם? לאבא? לא יודעת, אבל אני חייבת לומר לך שאת כל הלימודים אני עשיתי בשורה האחרונה, ולא כל כך ישבתי, אלא עמדתי. כן? ביקשתי לשבת בסוף, ולרוב עמדתי, לא יכולתי לשבת. זה קטע. עוד פעם, זה בא. אני חושבת שאם היה
ריטלין בתקופה שאני נולדתי, יכול להיות שהייתי צריכה. כן, נשמע ככה קצת. הייתי צריכה קצת, הייתי צריכה להשתמש בזה. אז שם במשרד עורכי דין, בכיתה י' בעצם הכרת את אהוד אולמרט, שם הוא היה עורך דין צעיר, איך בעצם נוצר הקשר? זה היה, אני באתי אלו, אני הייתי ילדה קטנה, צעירה, עוד לא יודעת שום דבר, אז לא, הגעתי למשרד שהיו צריכים שליחה, פקידה שליחה. הייתה מעליי מזכירה שניהלה את המשרד, ובאיזשהו מקום כשהוא הגיע, היא לא אהבה אותו. היא לא אהבה אותו. והיא ביקשה ממני שאם הוא יבקש משהו, שאני אתן לו את השירות. זה קטע. ומשם הכל, מאז הכל היסטוריה. ממש כך. טוב, הייתי יד ימינו 40 שנה. כן. תשמעי, זה וואו. לא היו רגעים בדרך שאמר, טוב, אולי כדאי לי משהו אחר, אולי אני צריכה לכיוון אחר, מישהו אחר. האמת היא שנולד נדב, בן הסכונים שלי, אבי עליו השלום אמר, יש לך אפשרות עכשיו לזכות בגידול ילד, מה שלא היית בשני הבנים הגדולים יותר. אז בואי, אבל זה היה בדיוק שיא הקריירה. ואמרתי לו, אבא, הגעתי עד כאן, אז מה, לעזוב הכל? כן? ממש כאילו, עכשיו אפשר לחוות את כל העשייה. כל ההצלחה של כל העבודה הקשה. את כל העבודה הקשה. אבל אני אעשה את המקסימום בשביל שהוא יגדל כמו שצריך, ואז... ובדיעבד שאת מסתכלת אחורה, את מצטערת על הבחירה הזאת או לא? כן ולא. מפני שהיום הוא לוחם בדובדבן, ואני מסתכלת עליו, טוב, אז מישהו יותר גבוה ממני, זה לא פונקציה, כי אני מטר וכלום. אבל אין לי זיכרונות ילדות הרבה. וזה כן מצייר. כן. מנסה לעשות תיקון דרך הנכדים? בוודאי. גם דרך הנכדים וגם באיזשהו מקום, אני עדיין מתייחסת לשלושת בניי, כילדים קטנים באיזשהם מקומות, לא שהם כל כך אוהבים את זה, אבל אני מתפנקת עליהם ומתרפקת עליהם, כאילו שהם עדיין הילדים הקטנים, לקפוץ למיטה שלהם ולעשות כל מיני השתוללויות כאלה ואחרות. אמא, נו, באמת. כבר עברנו את הגיל, עכשיו נזכרת, יאללה. נזכרת עכשיו, אבל לא, לא, הם מפרגנים, הם בסדר. בואי נדבר על זה קצת. אז מגיעות הפרשות החשדות שהיה מהתפקיד, ואת כל הזמן שמרת על זכות השתיקה, אמרו כדי לגונן על אהוד, ואת חושבת היום שאולי היית עושה דברים אחרת שם בהתחלה? לא. לא. לא, מפני שאלה הערכים שגדלנו עליהם. בעצם אבא אמר לך, נכון? כן. אבא אמר לי, ואמר לי את זה מהר מאוד, כאילו, כשאני באתי להגיד שהעורך דין שלי אומר שאין לי שום דבר בפרשות האלה, שאני יכולה לתת את הגרסה שלי ולצאת מכל התיקים האלה, כי הם רוצים אותי רק בשביל להפעיל לחץ. הוא אמר לו, הוא נתן בך אמון ואת נשארת עם זה. ומה שהשופטים צריכים לגלות, הם יגלו. ונתתי לו את הזכות להגן על עצמו כמו שהוא רוצה. ואכן שמרתי על זכות השתיקה. אבל... ואז הלכת ועשית אתרת נדרים. לא, לא. לא, ספרי לי, איך זה היה? שמרתי על זכות השתיקה. כן. ובסופו של דבר הוא זוכה ואני הורשעתי. בתיק שממש נשיאת בית המשפט אומרת, הייתכן, היא שואלת את עצמה, הייתכן שהוא יוצא זכאי ואני יושם במשהו שלא היה לי שום יד בזה, על נסיעות שהוא ומשפחתו עשו. אבל היא מרשיעה אותי כי לא עליתי להעיד. אז קיבלתי עונש. ולמרות זאת, המשכתי להגן עליו. אני עשיתי התרת נדרים ביום שהבנתי שהוא לא איתי. ואז הייתי חייבת לדבר, ואבי עליו השלום כבר, כמו שאני אומרת, עליו השלום כבר לא היה בין החיים, והייתי צריכה לעשות התרת נדרים, ועשיתי התרת נדרים, ודיברתי. אבל דיברתי רק בגלל שאולצתי לדבר. לא הייתי מדברת עדן. לא הייתי מדברת. גם שהלכתי לדבר לא דיברתי, וזרקו אותי מכל המדרגות. ורק בגלל הלחץ המשפחתי, אני הלכתי לדבר. כי הבגידה הייתה כל כך גדולה, שעוד אני באיזשהו מקום בטמטום, שהיום אני חושבת איזה מטומטמת הייתי, עוד הסכמתי לבגידה הזו. מזל שהמשפחה לא הסכימה לבגידה. כי מה? כי חשבת שלא, שזה לא ככה, שזה עיוות של התקשורת, של מה? חשבתי שאולי... הוא עושה עוד פעם איזשהו תרגיל מהתרגילים, והוא פשוט שכח להתקן אותי.
כי תמיד הוא עשה תרגיל, ותמיד הוא עשה כל מיני דברים לא נכונים, אבל הוא תדרך אותי. הוא אמר לי, הוא הכין אותי. ועכשיו הוא עושה את תרגיל, והוא לא אומר לי שום דבר, ואני לא רוצה להאמין שהתרגיל הזה הוא נגדי. אני עדיין לא רוצה להאמין. ועד שהמשפחה לא תופסת אותי, אבל ממש תופסת, כמו שאומרים, מהצוואר, ומסבירה לי ומראה לי שחור על גבי לבן, שממש, בואי תקראי, זה לא משהו שאנחנו ממציאים, כי תמיד שבאתי עם משהו, אז הוא אמר, אומרים, לסכסך בינינו, תמיד היו לו תירוצים כאלה ואחרים. וכן, המשפחה הצילה אותי. מדהים. אני לא הייתי פה איתך. אז רצית תקופה של חצי שנה? כן. זה היה ניסיון גדול, עדן. זה היה ניסיון גדול. כי בעצם במדינת ישראל אין כזה דבר, כלא לצווארון לבן, כלא זה, רוצחות, כולם ביחד. כן. זה גם חלק של ניסיון, אבל אני רוצה לומר לך שהצלחתי לעשות קידוש השם כל כך גדול במקום הנורא הזה, שזה חיזק אותי ברמות על. רגע, התקופה הזאת זה משהו שהיית רוצה למחוק מהחיים שלך, או שזה משהו שאת אומרת, זה חלק משאני היום? אני רוצה לומר לך שאני לא רוצה למחוק, וזה חלק לא מבוטל מחיי, ומהעוצמות שיש בי, ובאותה נשימה אני יכולה לומר לך שגם יכולתי לא להיות שם. כן? אבל אני חושבת שמי שטועה צריך לשלם. וככה אני צריכה לחנך את הילדים שלי, שלא מקבלים פרס על טעויות. צריכים לשלם על טעויות. וכן, זה היה חוצץ בין החיים שהיו, לחיים שהיו. וזה היה חשוב. שמנהלת, שמתקתקת, שעושה, שהיא פה, שהיא שם, שהיא, וואו, אישה, אשת הברזל. זוכרת, הייתי רואה אותך, אשת הברזל, פעה פעה בחדשות, רצה מאחורה, פעה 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 עם הזה. משהו, ופתאום את מוצאת את עצמך מתעוררת, ואומר לך מתי לקום, מתי נכון, לישון, מה ללבוש, נכון, איך לעשות. נכון. איך בכלל מצליחים להכיל את ביום זה? ביום הראשון זה קשה, אבל עם האמונה ועם הידיעה שאת צריכה לעבור ניסיון, כן? ובמעשים שלך שם את מקבלת עוצמות ואת מרגישה את זה. תארי לי רגע אחד של שבירה ואיך הצלחת לצאת ממנו. שבירה את מדברת על הכלא? כן. השבירה באה כשהיה מין פרויקט כזה של אמהות וילדים. ואז יש אפשרות לילדים מתחת לגיל 18 להיפגש עם האמא לשלוש שעות פעם בחודש. ותומר שלי היה מגיע עם חברה טובה שלי לשלוש שעות, ואז הוא נמצא עם הילדים, הוא נמצא איתי, הוא אוכל איתי ארוחת צהריים, והוא גם מתוודע לשאר הילדים של האסירות האחרות. ואולי אני לא אדבר על זה. וזה היה קשה, איזושהי ילדה שם חיבבה אותו. ורצתה להיות איתו בקשר, ואני נלחצת. ואני נלחצתי וגיליתי את זה רק שהם הלכו, כי האמא באה לספר לכולם. איזה יופי. איזה יופי שיש, שהבת שלה פגשה ילד עם ערכים כאלה, שאתם לא מבינים, הוא לחץ יד. כלומר, עצם הלחיצת יד ולשאול מה שלומה, כן, שזה הדבר שהכי טבעי אצלנו. ברור. להגיד שלום ולשאול לשלומם של אנשים וללחוץ יד, אצלה זה היה זה היה משהו אחר, וזה בא למקום אחר, וסגרו כבר את הדלתות. ואני רוצה רק דבר אחד, להתקשר הביתה, ולהגיד, לא להזמין, ולא לעשות שום דבר בעניין הזה, כלומר, לשחרר שם, כי מה שאתה חושב שזה טוב, מישהו אחר חושב על זה לא נכון. ואני זוכרת שאני צעקתי, וביקשתי לפתוח את הדלת, ורק לעשות שיחת טלפון קצרה הביתה, ונתנו לי את זה, והתקשרתי הביתה לנדב, אמרתי לו, תשגיח, אל תומר, אני אדבר מחר, כי זה מה שיכולתי להגיד. ואני זוכרת שלמחרת צלצלתי, ותומר ענה, ואמרתי לו, תומר, רציתי רק לדעת. אז הוא אומר לי, אמא, רגע, כמה זמן את מכירה אותי? אז אני אומרת, איזה שאלה? ילד שואל את האמא שלו, כמה זמן מתיקה? מהרגע שאתה יצאת ממני?
אז איך הילד בדעתך שאני אתנהג לו, אני אתנהג לא נכון? כאילו מה את חששת, שהוא יתחיל ביניהם קשר? הוא הזמין אותה אלה, היא אמרה שהיא מאוד מוצאה זה, והוא הזמין אותה אלינו הביתה. ואת פחדת שיתחיל ביניהם איזשהו רומן או משהו? וככה אנחנו מזמינים הביתה, הדלת פתוחה. תרתי משמע, עדן, שאני אומרת, הדלת פתוחה, זה לא, בואי, הדלת שלנו פתוחה. את יכולה עכשיו לקפוץ אלינו ולראות שהדלת פתוחה. היא פתוחה, ממש. כי ככה חונכנו, ככה התרגלנו, ככה, כלומר, אנחנו לא יודעים משהו אחר, ואני הבנתי את זה, ולכן חששתי, כי ידעתי שזה החינוך שאני מקנה, אז מה את רוצה בעצם? אבל לא ידעת שאת תחשיפי את הבן שלך למקומות כאלה. וואו. מדהים. אז זאת הייתה נקודה שממש... שברה אותך. שברה אותי, אבל באותה נשימה, כשהם היו יוצאים החוצה מהביקור, אז הסוהרים היו אומרים להם, יש לכם אמא נהדרת, היא לא הייתה אמורה להיות פה. וואו. וזה נתן להם באיזשהו מקום כוח. אנחנו נצא להפסקת פרסומה קצרה. אנחנו מיד חוזרות, יישארו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, הערב נמצאת איתי שולה זקן. את יודעת, אני תוהה, סך הכל 40 שנה, בטוח כל המעגל חברים שלכם זה אותו דבר, בטוח כל החברים... נפגשתם אז? לא. לא נפגשתם? לא במקרה, לא בטעות, לא... ממש, ממש לא. השכינה מלמעלה מחליטה. זה גם נכון. גם דיברנו קצת על תקופת המאסר, איך בעצם, איך שם גילית את האמונה? איך שם התחבר לך הדבר הזה? לא. הכרת אמונה מהבית. האמונה באה מהבית, אבי עליו השלום היה איש צדיק, אנחנו חונכנו על הדעת, אני גידלתי את ילדיי בבתי ספר ממלכתיים דתיים, הכל אצלנו. אבל רק אחרי שהוא נפטר, את התחלת לשמור שבת. לא, אני הייתי שם, עזב. בתקופה מסוימת, לא, אז, אני לא יכולה לומר עזבתי, כי הייתי מסורתית. כן. התחזקתי ביום שהוא נפטר, כי חשבתי ש... והאמנתי שאני צריכה לתת לו כבוד בשמיים, והתחזקתי, וזה עשה לי טוב, ואני עדיין שם, ואני יכולה לומר שאני רק מרגישה שאני נעשית אדם יותר טוב מפעם לפעם. האמונה לא הגיעה מהכלא. אבל איך שמתחילים לשמור עליה בתוך הכלא? את האמת, הכי קל. כן? מפני שכל הזמן פנוי, אז הזמן פנוי לתפילות, הזמן פנוי לכל מה. אני עשיתי פעמיים הפרשת חלה, שאין דברים כאלה. אף אחד לא עשה את זה. את יודעת מה זה לעשות הפרשת חלה בכלא? זה קודם כל, עד שאת דואגת לקמח. ושמרים, הסוער מביא את זה בזמן שאת עושה את ההפרשת חלה. לא יודעת, כנראה שיש בשמרים משהו שאפשר להשתמש בזה למשהו אחר, אני לא יודעת מה. אבל רק בזמן שאת באמצע התהליך, את מקבלת את, את השמרים. וואו. כן? ואני ריכסתי את כל האסירות. גם ערביות. מאוד היה חשוב להם להיות במעמד הזה. אני עשיתי שם קידוש. מדהים. ואני עשיתי שם הבדלה. ואני פתחתי שולחן, כמו שאומרים, לערב שבת. לא משנה שהמפה הייתה הווילון של האמבטיה. אבל בהחלט, שם זה המקום... שאתה מבין, ואתה לומד בדרך הקשה, שאתה אמור להאמין רק באחד. היו רגעים שפחדת שם? כן, בוודאי. בוודאי. אתה נמצא עם רוצחות, אתה... איך הם התייחסו אלייך? בסדר גמור. כן. בסדר, באמת, בסדר גמור. לא היה צריך לשמור עלייך יותר? לא, מה פתאום, להפך. אני, קודם כל, אני הייתי נגישה. ואני עזרתי להם, ואני דיברתי איתם, והקשבתי להם, ואיפה שהם היו צריכות משהו שאני יכולתי לעזור מהידע שלי, אז אני עזרתי, והייתי מאוד נכונה להם, והכלתי אותם, אז... זה עבר בסדר. זה עבר בסדר, כן, אבל בהחלט יש פחד. בוודאי, היו שם מעשים שהיו לא נעימים והיו מפחידים. לא לך. לא, לא. תודה לאל. תודה לאל. בואי נדבר קצת על משפחה. מה זה שבת אצלך בבית? ספרי לי איך זה קורה. אין, קודם שבת זה מתחיל מיום רביעי.
שמתחילים עם הקניות ומי מגיע, כי היום יש לי בן נשוי ונכדים, אז אני רוצה לדעת אם הם באים או לא באים, ואז צריך להכין לכל אחד את מה שהוא אוהב. עכשיו, יש משהו... בוודאי, אני רוצה לומר לך, עדן, משהו שאולי חשוב לי כן לספר. אני עבדתי מאוד קשה, מבוקר עד לילה, אבל דבר אחד לא פספסתי, זה ארוחות שישי. הייתי מבשלת בשתיים לפנות בוקר, כן? הייתי עורכת את השולחן, שמה את הכל, כן? ורק ברגע האחרון שוטפת רצפה, שתביני, שולחן שבת והרצפה עוד לא נקייה. אבל, והילדים ידעו, יום שישי בערב לא הולכים לאף אחד. אתה רוצה חבר? אין שום בעיה. תביא את החבר. ללכת, אם תרצו, רק אחרי ארוחת שישי. למה? קודם כל הקדושה של הקידוש. ומשה שלי מברך אותנו אחד אחד עם הידיים על הראש, כל אחד את הברכה שהוא זקוק לה. יפה. וזה השיחות, וזה השקט, לא פלאפון, לא הפרעות, ואנחנו חווים את מה שעובר כל אחד במשך השבוע. שומעים אחד את השני. שומעים, מקשיבים, מדברים. מתייעצים. רק דבר אחד אנחנו לא עושים, כל מה שקשור לפרנסה ולדברים כאלה, אסור להביא ולדבר. תוך השולחן. תוך שולחן השבת. כן, גם הילדים... אז הם כבר למדו, הם מתאפקים, נו, אבל אמא, אבל אני רוצה. אמרתי, אחרי ההבדלה, אחרי שנמלא את כל, את הלב בצחוקים, ואנחנו מתפקעים מצחוק, אני הכנסתי בהם את הדבר הזה, שאחרי ההבדלה שצריך לצחוק, על מנת לצחוק כל השבוע, שזה ממש הפך להיות מחזה, שמישהו יצלם את הסיטואציה הזו, זה יהיה מחזה מדהים. את יודעת, אני חושבת על זה באמת, המשפחה ובעלך, וכולם היו לצידך לאורך כל הדרך, וכל השנים הקשות, והם היו שם בלי שום איסוס, בלי שום רגשות מעורבים, בלי... זה מרגש אותך? מרגש אותי רק דבר אחד, שאף פעם הם לא שפטו אותי ולא שאלו. שום כלום. חוץ מלהיות איתי, לתת לי כתף, ולצעוד... אחריי מצדדיי לפניי, ואת כל התמיכה והאהבה, הם לא שאלו אותי אפילו פעם אחת. אמא, מה? תספרי. למה? כמה? איך? כלום. זה לא היה מוזר? יכול להיות שזה יהיה מוזר במקומות מסוימים, אבל אני מאמינה, ואני יודעת, אם במלוא הענווה והצניעות, שאני הקניתי בבית הזה ערכים שאני חונכתי עליהם, לפרטיות, לכבוד, לכבד את האדם, ואני מאמינה שזה בא משם. זה מדהים, את מדברת המון על ערכים, ובאמת על אבא שלך, ועל כל מה שהוא נתן לך, ואני כאילו אומרת, איפה בדרך זה התפקשש לך? זה כאילו לא מתיישב לי. את מדברת ערכים וערכים וערכים. אני אגיד לך משהו, גם קטע, שאולי זה יבוא לקטע של ערכים. כשאני הייתי בבית הספר, פיצלו את הכיתות לעדות מזרח ולאשכנזים. עכשיו, אני ממרום גילי, אוקיי? אני באתי הביתה, ואני כעסתי. אבא שלי אמר לי ישר, אנחנו לא נכנסים לשם. אנחנו לא נכנסים למקומות האלה. כלומר, כשאני באתי להגיד אפליות ולזעוק, כי אני יותר, את הילדות שלי עשיתי בשכונת ממילה, נחשפתי יותר למקומות האלה, לא שאבי עליו השלום לא היה בעניין, הוא היה איש ציבור, הוא הקים בית כנסת שם. אנחנו לא שם. הוא לא נתן לנו, הוא לא חינך אותנו למקומות האלה. אהבת חינם זה היה פת האוכל שלנו. אז את אומרת שזה בא דווקא מתוך זה. זאת אומרת שאת נפל בתוך כל הדבר הזה מתוך בכלל... הנפילה הייתה כי... כי אולי היא הייתה צריכה לקרוא. אולי רצתי מהר. אולי... חטא יוהרה. אתה אף פעם לא יודע, תשמעי, אתה נמצא באמת ברומו של עולם, למרות
שאני אף פעם לא הרמתי ראש. אני הייתי בגובה עיניים. משהו פנימי, את אומרת, אולי בבפנים. זה משהו בבפנים, כן, כי בחיצון, בחוץ, אני עזרתי לכל מי שפנה אליי. דלתי באמת הייתה פתוחה, כי זאת הייתה הבקשה של אבא שלי. הוא אמר, אם מישהו רוצה שתעזרי לו, אם הוא רואה דלת פתוחה, סגורה, אז הוא יגיד שהוא מפריע לך. הדלת תהיה תמיד פתוחה. ואני מבקש ממך, ביום שאת לא תעזרי, את תחזרי הביתה. זו לא מקומך. כי את נבחרת להיות שם על מנת לעזור לציבור. ועד היום, עד היום, אנשים לפעמים באיזשהו מקום, אין להם את ה... לא נפל להם מהסימון שאני לא שם. שולה, את יכולה... אז אני אומרת, אוקיי, אני אבדוק אם אני יכולה לדבר עם מישהו. ממש כך. אבל כן, יכול להיות שזה גאווה יתרה או משהו ש... שהייתי צריכה את המכה בכנף על מנת לעמוד בניסיונות האלה. והניסיונות היו רבים וקשים. שאני באמת בקטע של הודעה לבורא עולם איך עמדתי בהם, מפני ש... לא אני, פשוט. זה לא פשוט, ואני גם נחשפת לאנשים ש, שהיו איתי במקומות מסוימים, וגם חברים של, שכשהם רואים אותי, מה, אני לא מאמין שאת חיה, שאת בחיים, ושאת נראית טוב, ושבכלל, שאני קיימת, כי זה היה הכי קל לא להיות. וואו. מאוד מאוד קל לא להיות. אבל ידעתי שיש לי הרבה מה להפסיד. או. יש לי משפחה נהדרת, ואני רוצה... חגג 94 לא מזמן. נו, יאללה, מה את מאחלת לעצמך? קודם כל, שמחה בלב. אמן. להיות שמחה, להיות שמחה, לראות את השמחות של הילדים שלי, של הנכדים שלי, בריאות לבעלי. אמן. להזדקן בטוב. את יודעת, תביא עליו השלום, הוסיף את הברכה הזאת, כשהוא היה אומר את הרחמן, הוא יזקנו וזה, ואז הוא היה אומר, הרחמן יזקנו לזקנה טובה. יפה. אז להזדקן, כולנו מזדקנים. נכון. אבל להזדקן בטוב. אמן. אז זה מה שאני מאחלת לעצמי בעיקר. אמן. ולהיות תמיד עסוקה בעשייה טובה, למען הזולת, ולעשות דברים טובים. אמן, אמן. ושלא ימוש החיוך מעל פניי. אמן, אמן. מאחלת לך את כל הדברים. אני רוצה להגיד לך תודה שבאת ודיברת בכנות וכזאת פתיחות הלב. זה לא מובן מאליו. תודה, עדן. באמת, תודה. שמחתי להיות איתך. תודה, תודה. ותודה רבה לכם גם שצפיתם בנו, שיהיה לכם לילה טוב. Thank you.